אז מה קורה חברים? כאן איתכם דניאל. היום אני הולכת לצלם לכם את השקת הבוקר שלי, סוג של שקת בוקר. פלוס מה אני עושה אחרי כל הדברים. קיצר, מה אני עושה בבוקר ומה אני עושה אחרי שאני עושה עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. אותי מלא דברים. אנחנו עכשיו נתחיל. עכשיו אני מתחת שיניים אחרי שאכלתי קורנפלקס. קורנפלקס, זה קורנפלקס. קורנפלקס. טון. טוב, אנחנו לוקחים פסטה. עד יש לומד אותה מפרס שלנו לא. אין עברית אחרת. יאללה. אוקיי, עכשיו סיימתי את הצעה שלי ולשטוף פנים. עכשיו אני הולכת עוד לעשות דברים. טוב, ועכשיו אפשר לראות, אני הולכת לסדר את המקם, שתי חלקים. כן, החדש שלי ממש טיפה הפריע לי, אפילו טיפה יותר ממה שזה צריך להיות, אבל לא נורא. כאן אני ממש מסדרת הכל מושלם, כדי שהמיטה שלי תמיד תהיה מושלמת ויפה. יפה, לא יודעת. כן, אוי. ממש סידרתי הכל, כן, ממש ככה, שהכל יהיה הכי נוח בעולם, והכי טוב, והכי נעים. כמובן, שאיך לי להראות איך יצא. זה מצחיק זה. טוב, עכשיו תסתכלו את ההבדלים, איזה גדול ואיזה קטן ציירתי. טוב, עכשיו אני צריכה לנקות פה טיפה פירורים. סביבון, סוף חנוכה, ארוחה טוב, סביבון. מתחילים בניקיון כמובן של כל פירורים. טוב, את כל השאר אני נתת לכם לראות את זה הכי טוב, זאת אומרת הכי אסתטי והכי נעים שיש. אז יאללה, בואו תראו. שלהם. ראש משהו. וזה, ככה. וכזה פה, וזה מסע. זה ליגון. יש לי כל סליחה. וזה קורה בגבול. אני חושב שאתה סליחה, אמרתי לך שזה כבר כבר דברים. זאת אומרת שאני ליגון. אבל זה נותן לי ככה. אז חבל, זה לא יכול להיות. זה לא עובד לי. עכשיו זה עובד. אני חושב שאני כבר בסיבוב. עכשיו זה משהו טוב. זה עכשיו זה לא מביא לו. עכשיו אחרי שסיימנו עם הניקיון והכל, נראה מה שם. אוקיי. יש לי חוג בשתיים, אני לא יודעת אם אני אלך או לא, בגלל שזה כאילו אני לא בטוחה. אבל בינתיים אני אעשה את עצמי קוקו, אפילו בא לי להיות כך. אני בינתיים לא מחליפה בגדים, כי אני עדיין לא יודעת אם אני אלך ונסתם להחליף בגדים.
הבעיה שאני כבר לא הולכת עוד מעט לכדורעף הזה, בגלל שנתקע לי בחוג הריקוד שלי, לכן אני לא הולכת להיות בחוג כדורעף, אבל אני לא יכולת להגיד את זה למאמן שלי, לא למאמן קיצר, יום, אז אני כנראה אצטרך ללכת, אז אני אלך, אני אגיד לו את זה בסוף השיעור שלא יתייבא, כאילו שלא יגיד עכשיו כאילו למה זה, אז אתה יכול להיות ככה, כאילו ככה, כי צריך שאני הולכת לעשות לעצמי קוקו, כי חם לי. טוב, הבאתי משחק, עכשיו נתחיל בסירוק של השיער. בדיוק גם אתמול שטפתי, כאילו אני פעמיים, כאילו אני פעמיים לא שוטפת ואז שוטפת, פעמיים לא שוטפת ואז שוטפת, ועדיין המצח שלי סבבה, הסתכלו, רק אתמול שטפתי. אם תשאלו מה זה השיער קצר הזה, אז קצרתי עוד, הסתפרתי סליחה, לפני לי איזה חודשיים, טיפה יותר אפילו, לפני נראה לי המלחמה, וזה מה שיצא. אני לא אהבתי את התוצאה, כי פעם הייתי הרבה יותר יפה, עם השיער הארוך שהיה לי. אוי. מלא שואלים אותי באיזה כיתה את. נכון, אף אחד לא שואל אותי באיזה כיתה אני, אבל אני אגיד לכם את האמת שאני נראית כאילו אני בכיתה איזה ה', אבל אני בכיתה ד' ואני מחנכת הכי מושלמת, וקיבלתי כבר 5 תעודות על זה שהצטיינתי בשיעורים וזה, אז זה הקוקו. עכשיו אנחנו הולכים להמשיך לעשות עוד משהו. טוב, קנו לי כזה דבר שזה לצבוע לפי מספרים, אני מתה על החברה הזאת, זו אחת החברות הכי מושלמות, ואני ממש בא לי לצבוע, אבל אני אגיד לכם את האמת שאני נראית כאילו אני בכיתה איזה ה', אבל אני בכיתה ד' ואני מחנכת הכי מושלמת, וקיבלתי כבר 5 תעודות על זה שהצטיינתי בשיעורים וזה, אז זה הקוקו. עכשיו אנחנו הולכים להמשיך לעשות עוד משהו. טוב, קנו לי כזה דבר שזה לצבוע לפי מספרים, אני מתה על החברה הזאת, זו אחת החברות הכי מושלמות, ואני ממש בא לי לצבוע את זה כבר, אז אני חשבתי אני אתחיל היום לצבוע, אז אני רוצה שגם תראו איך אני צובעת, כי זה ממש נראה לי כיף לצבוע, אז בואו לראות מה אני עושה ואיך אני צובעת את זה. אני יודעת מבינה למה אני ישנה משהו מצב לבן עם זכר לבן, כאילו לא יודעת שנסתיר פה את המספרים, אבל כאילו איך הם רוצים שאני אעשה את זה, כי זה פשוט לא מסתיר, כמו שאני לא אמרח צבע, תסתכלו, זה פשוט לא מסתיר, כאילו זה פשוט לא מסתיר. עכשיו אני אשנה, אתם רואים את האחד, אני יודעת, זה כאילו, אני אקח את טיפה צבע, אוי דווקא ממש לא מסתיר. וכאן אני לוקחת עוד צבע, כמו שזה רק של דבק, מה זה דבק? אוי נראה לי זה דבק, יס, זה לא דבק אבל, יש זרע של דבק. אני בודקת אם יש פה עוד אחדים, אני יודעת שיש פה עוד אחדים, על הקצור הזה, יש פה, די, יש פה עוד אחד בנצפה. אתם יודעים שאני מוצאת טלפון ליד, כן אז קשה לי טיפה. אני לוקחת עוד פעם צבע, אבל זה כאילו שיש פה שפיץ כזה, אני אנסה שתראו, רואים? זה כאילו לא ישר ואני מפחדת לצבוע כאילו.
אוקיי, נגיד שזה בסדר כמעט. טוב, נעבור לעין השנייה. לא יש לי יכולת ישר מזה. פשוט אני מדברת כי אני מנסה לי כמה שיותר זהירה. ואני אקיים יש פה עוד אחד. אני אמרתי עד אחד, לכן אמרתי, ישבתי להביא מים, ואני הולכת עכשיו לצפות 2, אפילו שנראה לי שיש פה יותר מדי 2, אבל טוב, יאללה, נשים ככה יותר, פשוט לא נוח לי אם זה לא עובד ככה. טוב, אז ראיתי נבוא כאן, עכשיו צופות, אני יודעת אם אני אעשה עם המדלת, אבל זה לא זה, כאילו זה לא טוב, בינתיים אני מאוד מקווה שתשימו לייק ועוקב פעמון, כי אני רוצה להגיע כבר ל-30 לפחות עוקבים, כי היה לנו 25 ופשוט הכל ירד, אז אני מאוד מקווה שנחזור. וזהו, ממש עוד מעט אנחנו נסיים. אולי אני אצלם עוד משהו היום, אולי לא, הכל נראה, וזהו, יאללה, תמשיכו לראות בכיף שלכם.